הפגנות הימין, העזרה של פרס שאשף התפרק והוויכוח על זכות ההפגנה של מתנגדי הממשלה, 30 שנה לישיבת הממשלה הדרמטית בה אושר הסכם אוסלו, ארכיון המדינה חושף את פרוטוקול הישיבה. השרים יוצאים לאחר קרוב לשש שעות של דיון בהסכם הישראלי-פלסטיני הראשון, הסכם העקרונות. לא קשה היה לנחש שההסכם הזה יאושר. יש מעט מחויבות מצד הפלסטינים, לא בטוח שהם התנערו מהטרור, אומר ראש הממשלה יצחק רבין, משפט שוודאי ישמש מעטה את הוויכוח ההיסטורי על ההסכם. שר החוץ שמעון פרס מצטרף, אני חייב לומר שיש אפשרות שכל העסק של אשף יתפרק ותהיה כאן מין איראן חמאסית. עוד מוסיף פרס, לא ויתרנו על אף שטח, לא הורדנו אף התנחלות, שמרנו על אחדות ירושלים, הקפדנו על ביטחון ישראל. זו הזדמנות חשובה וטובה וצריך לאשר אותה. רבין מתייחס לכך שלא שיתף את צהל בכל שלבי המסע ומתן. הבעיה העיקרית, הוא אומר, היא פוליטית, וההכרעה היא פוליטית. צהל, לדעתי, מסוגל לתת את התשובות במצבים השונים. הרמטכ"ל ברק משיב, אנחנו צריכים לדעת ביושר שזו בעיה ביטחונית סבוכה מאוד, שאין לה פתרון מלא. הנה הרמטכ"ל, כאן הוא אוכל בתיאבון, אבל אומרים שהוא קצת קלקל את התיאבון לשרים, כשהוא הסביר להם לאיזה צרות עלול צהל להיכנס, כאשר למשל יצטרך לרדוף אחרי מבוקשים לתוך מרכזי אוכלוסין ברצועת עזה וביריחו. שרי הממשלה דנים גם בהפגנות הסוערות מימין של מתנגדי ההסכם. שר הבריאות חיים רמון, אני בהחלט חושב שצריך להקפיד על כך שלא זו בלבד שזכותם להפגין וזכותם לנקוט כל האמצעים הלגיטימיים, אלא שהממשלה תבטיח את זכותם זו. לא צריך להגזים, אומר רבין. רמון, אני מציע להגזים מכיוון שזה קרב על דמוקרטיה, ובדמוקרטיה צריך לאפשר לאזרח להפגין באמצעים לגיטימיים. רבין, אבל לא הטרדות בלתי פוסקות, הבעיה היא מה זה אמצעים לגיטימיים. זהו דיון רציני, אני מניח שכולם מבינים את כובד האחריות, את ההזדמנות הגדולה להגיע סוף סוף לשלום בינינו ובין הפלסטינאים. אנחנו מודעים באופן מלא לסיכונים שיש בניסיון הנועז הזה, אבל כל אלטרנטיבה יותר גרועה. שר הפנים דרי שנמנע בהצבעה מסביר לחברי הממשלה את עמדתו. קשה לי מאוד לדבר. הייתי צריך כוחות מיוחדים כדי לבוא היום לישיבה. באתי לכאן מפני שכולם יודעים מה חשיבותו של השלום בעיני הרב עובדיה יוסף. אבל אני חושב שבקרב הציבור שאותו אנו מייצגים, שהוא די ימני, לציבור זה קשה מאוד לקבל זאת. אנחנו מדברים על מציאות שקודם כל, בלי קשר להסדר הזה או להסכם הזה, בדיונים המקצועיים שהתקיימו, שבהם אני השתתפתי מספר פעמים, אני הבאתי, כפי שהביאו גם נציגים אחרים, את הבעייתיות שתיווצר ברגע שיש אוטונומיה כלשהי, בכל מתכונת. 30 שנה חלפו, ההסכמים קורסמו אך עדיין מיושמים, הוויכוח הציבורי לא שכח ואפילו מתעצם, הפרוטוקולים שנחשפים היום לא ישקיטו אותו, להפך.